בסדר. חיפשתי סטודיו שיקומי, פילאטיס שיקומי, בעקבות מחלת שרירים שיש לי, וברגע שראיתי שאתם סטודיו שיקומי, אז זה הדבר הראשון שגרם לי להתקשר ולהגיע, וכמובן שזה באזור המרכז, שזה מאוד קרוב אליי, זו הסיבה העיקרית. כן, האמת שהתאמנתי כמה חודשים לפני שהגעתי לכאן, אחד על אחד, ורציתי לעשות את זה בתוך קבוצה, גם בגלל המחיר, וגם כבר הבנתי מה אני צריכה לעשות, אז יותר רציתי ככה, יותר מרחב לבד כזה, אז זה היה החשש שלי להגיע למקום שזה בקבוצות, לא ידעתי אם באמת יוכלו לתת לי את המענה לקשיים שלי, אבל בהתחלה הגעתי גם עם בעלי לשיעור הראשון, כאילו רציתי לראות ככה שאני מסתדרת, וממש חששתי, ובאמת, לדעתי אחרי השיעור הראשון כבר שהייתי, יצאתי באורות, ואמרתי וואו, כאילו איזה כיף, המדריכות, גם את היית איתי בהתחלה, וישר תוך כדי עם כולם, אז נצמדתם אליי גם, אני כאילו מרגישה כל הזמן את העיניים עליי, וישר כאילו לא שוכחים אותי, אני כבר לא צריכה כל פעם, כאילו בהתחלה הייתי צריכה כזה להגיד, ואחרי זה זהו, זה היה כבר... אני מאוד דוגלת בשיטה יש לנו את כל, למה לא בכיף? גם פחות כסף, בואי נכון, וגם זה באמת אווירה יותר, זה כן. את מרגישה מה שמתחולל בגוף? האמת שזו שאלה ששואלים אותי הרבה, בגלל שאני עושה, המשפחה, ההורים, אם אני מרגישה שינוי, קודם כל אני מרגישה יותר יציבה, כאילו משהו שלא הרגשתי כל השנים, כאילו תמיד הייתי כזה מאוד כמו רפויה כזאת, ממש כאילו כזה נופלת מכל דבר, הייתי מאוד שברירית אפילו כזה בגוף, וכאילו התחלתי לעבוד פה על היציבה, שזה משהו שאף פעם 30 שנה לא נגעתי בזה, אז זה הדבר העיקרי קודם כל, לפני הכל, וגם אני כן חושבת שהתחזקתי, קודם כל הבונוס הכי גדול זה שהתחתבתי ורזיתי, זה כמובן. אפשר לחשוב, הגעת חטובה ורזה גם קודם. כן, אבל יש שינוי מאוד גדול, ואני כן חושבת שאני מצליחה כבר קפיצים יותר גבוהים, כאילו אני בודקת את עצמי כל הזמן, במיוחד בידיים, שאני חושבת שבהתחלה, כאילו בקפיצים הצהובים לא הצלחתי, והיום אני אפילו לפעמים על הירוק, שזה, אני לא יודעת אם זה הגיוני, אבל אני מרגישה כאילו כן שיפור. בגלל שזה הגיוני. בגלל שכאילו המחלת שרירים היא מורידה, כל הזמן את ההתנוונות, אז אני אומרת אולי לא הגיוני שאני מרגישה, אבל אני כן מרגישה. כן, נכון. יש בעיה שרירית. נכון. גם בגלל שכל השנים גם תמיד אמרו לי שכאילו אין מה לעשות, אז כאילו בראש כאילו אומרת, טוב, לא הגיוני שאני מתחזקת, לא הגיוני שקורה משהו, אבל כן קורה, גם אנשים שרואים אותי אומרים לי שההליכה שלי אפילו יותר טובה, כאילו שיפורים קטנים שמשדרגים כאילו את אז אני ממש לא צריכה לשאול אותך מה את מרגישה, ואיך את מרגישה, ואיזה תמורות חלו בגוף שלך, זה הבונוס הכי גדול. וכמה את ממליצה אלינו. כן, זה הדבר השני שאני נהנית פה, באמת, כאילו כולם מקסימות, גם תמר, ואני גם עם עטליה, וגם עם רחל, כאילו כל אחת שונה, וכל אחת כאילו שמה לב אליי, כאילו 100%,
וואי, זה באמת, ממש, אני נהנית פה כל הזמן, ממליצה אפילו חברות לעשות פילאטיס, אמרתי, וואי, הלוואי והייתי יכולה לעשות כמוכם, כאילו בקלות, זה כזה יותר מורכב, כאילו, זה כל כך כיף, זה גם לנפש. בואי, אל תשגעי, זה לא קל. נכון, בשבילי, לי זה נראה כאילו, מה הם מתלוננות, כאילו. כן. תודה לכם, באמת, על הכל. מרגש.